היצ'קוק. סנסה פסה נורמל. מה אתה אומר על מה שהיה בצרפת, רמי? זה נורמל. זה לא נורמל, אנחנו צרפתים. אנחנו בלובר, אנחנו... יש לנו דברים, אנחנו ענייני טעם, אנחנו לפטיט לפטו, למזין למזין, כל כזה מסודר. יש לנו פרסומות מעניינות, למשל פרסומת על גילוח. הוא מתגלח, הוא מבסוט מחיים, שבולי פסי למימי, כסכסה וזה סכין לא טוב, אז נכנס פרסומת, פם פם, מסבירים לו, לסלי, לסלון, לבבון, לבבון, לא לבומבום, לא בומבום, לא יודעים מה זה, זה קטסטרוף. אלתה, סיזולי, אנחנו חזקים, יש לנו פילוסופים, סרטר, אנחנו יש לנו תנועות גוף, נורמל מה היה? אנחנו היינו ברזיסטנס, אולי לא היינו ברזיסטנס, אבל עשו הרבה סרטים שצרפת היה ברזיסטנס. אני זוכר סרטים, זה מלחמת העולם השנייה, מטוסים, כותרות עולות, 1940, הרזיסטנס, נאצים באים, דפיקות בדלת, מרי, תתעוררי, מרי! היא מתעוררת כסכס פס, מתח! היא בורחת, אני אומר לה, מרי, איפה נעלמת? ואני רץ אחריה. והנאצים נכנסים ככה עם הז'נדרמיה שלהם והכובע, סטטיסטים כאלו מבית צבי. כמה אתה מרוויח ליום? 140 יורו, אני רק 20 יורו. זה גם כן סטטיסטים עצבניים. ואז אנחנו ברחנו ליערות, ואחרינו גם כן שוטרים ומשטרה ורצים וכלבים, וצרפתית, ואנחנו התחבנו ביערות וכיסינו את עצמנו עם כל מיני עלים, היינו גיבורים. לא כמו היום ככה, אנחנו לא יודעים מה לעשות. ואני אחר כך המשכתי בדרכי, השארתי אותה שם שתלך קיבינימט, כי היא הצבנה אותי, והיה לי גם מאהבת בכפר, והגעתי אליה ודפקתי בדלת. דפקתי. אני צריך לענות, שכחתי. זה גג מפעם, לא משנה, כאילו, אני עושה את כל הדמויות, וכספס, אמרתי לה, זה אני. פתחתי לה את הדלק, היה לי תיק, כי זה התחברות לקטע שעשיתי פעם על סרט בערבית, לא משנה, חליק יש לי תיק. קמנו בבוקר אחרי שישנו, ואז זה פסטורליה, זה כפר, זה יפה. אני הלכתי, אני ניסרתי בינתיים בקטה חדשה, אשן, התאמר מהרובה, לא התיימר, יש הרבה מתבלבלים, התאמר מהרובה. והיא ככה עשתה כביסה וטלתה את זה על החבל. זה לא יפה, זה פעם היה אפשר לעשות כאלו כתרים, לא היה קטע מגדרי וכולי. לא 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 מון אמור למלנה לא לא לא. שמתי לב תמיד בסרטים בצרפתית, על הרזיסטנט יש תמיד מישהו ברקע שבא על אופניים. ותמיד הוא עושה ווי ווי ווי, לבגט, לבגט. אבל מה שהיה, זה קטסטרוף, זה נסה פסיבלה. ולא נעבור על זה על סדר היום. לא נעבור על זה. רזי, לא נעבור על זה. ואל תראיין אותי באנגלית. אתה מראיין באנגלית. Tell me, what did you sing? רזי מראיין באנגלית. אבסורד! אלבר קאמי! אידיוט! זה אידיוט! אידיוטי! כולן, חוס בבלן, הוא השתיק אמן, חוס בבלן. גם כן סרטים. הסרט הערבי נגד הסרט הצרפתי. אני חזיתי את זה כבר רע, שחיברתי את הסרט בערבית עם הסרט בצרפתית, חליק יש לי תיק, ואז בבקתה שם היא פותחת לו את הזה עם תיק. ווי ווי, לבגט! והיא אמרה לו, חליק יש לי תיק! והוא אומר לה, ווי ווי, לבגט! כאילו ניסינו לחבר, מצאנו איזה חיבור, ו... החיבור הזה לא עובד, ולכן נוצרו הפיצוצים, ולכן נוצר הבלגן, ואין לאן לברוח. זהו, אין לאן לברוח חוץ מאשר לבוא אל הבמאי הזה הביתה ולאכול מאפרו. לא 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 לא. אידיוטי! פינק.